הדבורים באות קודם כל לא בשביל להפרות, זה דרך אגב, הן באות לאסוף את הצוף. הצוף הוא היסוד שלהם לייצור הדבש. לכן הצמח משקיע אנרגיה ליצור את הצוף, למשוך את הדבורים, ואז הוא מקבל את ההפריה. אנו נמצאים כרגע בעץ דובדבן, בפריחה מלאה. אנחנו רואים כרגע פה את הפריחה שיצאה כאמור, מה שדיברנו פעם שעברה, מהפקעים. מה שאנחנו רואים בכל פרח, הפרח מורכב מעלי כותרת לבנים, התפקיד שלהם פשוט למשוך את החרק, בעיקר את הדבורים. הדבורים מזהות את הצבע הלבן וגם הצבע הוורוד. בפנים אנחנו יכולים לראות מלא טורים, עמודונים קטנים שהאבקנים נמצאים בראשם. זה החומר הריבוי הזכרי. במרכז אנחנו יכולים לראות את עמוד העלי. דרכו חודרת האבקה אל הצלקת, ששם יושב הביצית הנקבית של הפרח בבסיס הצמח. מי שעושה את עבודת ההפריה אלה הם הדבורים. הדבורים שאנחנו שמים כברות בכל תקופה של פריחה, יש להם תפקיד מאוד מאוד חשוב בהפריה של העצים. כפי שאמרתי, הן נכנסות, מבקרות בכל פרח על מנת לאסוף צוף, ותוך כדי זה, וללא משים, הן אוספות את האבקה מהאבקנים ומעבירות את זה לפרחים אחרים, ואז זה נובט לתוך העלי, משם לצלקת, ואז נוצר החנת שהוא ראשיתו של הפרי. חלק מזני הגודגדן וגם חלק גדול מהמינים בטבע יש להם מנגנון של אי התאם עצמי. זה גורם חשוב מאוד מבחינה אבולוציונית. זה אומר שהפרח אומנם דו-מיני, יש בו גם אבקנים וגם הצלקת שמכילה את האיבר המיני, הנקבי, אבל יש אי התאם שמונע את ההפריה של אותו פרח. גם בתוך הזן, בחלק מהזנים, הפריה עצמית, ולכן יש צורך לעתים לנטוע שני זנים אחד ליד השני כדי לאפשר את ההפריה. כי אם יש זן, נאמר בורלה, פה אנחנו בבורלה, הוא לא יכול להפרות עצמי, צריך זן כמו צ'יינוק שנמצא בשורה לידו והוא מפרה, וכך נוצר הפריה ומאפשר את הפירות. פה אנחנו רואים עץ שכבר נמצא בלבלוב, בגמר פריחה כמעט, והתפקיד שלו הוא להפרות את העצים של ידו. אנחנו יכולים לראות שם עוד עץ נוסף שכבר מלבלב, כנראה זן אחר. אנו רואים פה כרגע שיש פה פריחה חזקה מאוד, כנראה עקב החורף החזק והטמפרטורות הנמוכות. זה עדיין לא אומר שאנחנו נהיה פה בהרבה יבול. כאמור, גם הזכרתי את זה פעם שעברה, הפרחים, גם אם יאובקו על ידי הדבורים ויהיה מזג אוויר נוח, אם יהיה אביב שהוא יהיה אביב עם חמסינים ויובש, חלק גדול מהחנתים, שזה תוצאה של ההפריה, פשוט ייפלו על הקרקע. אנחנו נראה את זה בסרטון הבא. לכן, לא בהכרח כמות רבה של פרחים מסמנת שיהיה הרבה יבול. נצטרך להמשיך ולעקוב ולראות איך יהיה האביב הקרוב.